היום יום חג לתוכנית אינטרמצו שלנו ובמיוחד לי. אני רוצה לדבר קצת בגוף ראשון יחיד. מהרגע שהתחלנו את התוכניות הללו, היו לנו אורחים יוצאים מהכלל, אחד אחד. אבל כל הזמן חיכיתי לאורח אחד, והנה הוא בא. סוף סוף הוא כאן. שלום ליפים ברונפמן. שלום. שלום פימה. אני קצת מתבייש מה שאמרת, אבל... אנחנו נתמודד עם הבעיה, אני יודע גם שאתה מאוד צנוע. אתה תתמודד, אני לא בטוח שאני אוכל להצליח. אני מכיר אותך בתור צנוע, והיום אנחנו לא כל כך בקטע של הצניעות, אנחנו נספר על כל ההישגים המדהימים שלך. הסיבה שלא הצלחנו לארח אותך עד היום זה, אתה היית המון פעמים בארץ, אבל תמיד אתה מגיע באיחור, יש משהו עיכוב בטיסה, ואתה מגיע תוך שעתיים, אתה כבר צריך לשבת בהיכל התרבות על הבמה, או לנגן, או לעשות חזרה. לא, אתה לא הזמנת אותי פשוט. לפי דעתי אני ניסיתי כל פעם, ושאלתי לגבי לוח הזמנים שלך, ואז ראינו שזה לא בא בחשבון. אתה צריך לשאול יותר בקול רם, כי אני לא שומע טוב. אוקיי. אין לי שמיעה אבסולוטית. תגיד לי, החיים האלה שאתה תמיד באיחור, תמיד הטיסה מתעכבת, ואין שום רזרבה, ואז אתה ישן שעתיים בלילה, גם שבאת הפעם, סיפרת לי שישנת שעתיים בלילה. תשמע, אני תמיד באיחור, אבל אני תמיד בזמן. אני אף פעם לא איחרתי לקונצרט או לחזרה. זאת אומרת, צריכים לארגן כל החיים שלי בטיסות, אבל תמיד להגיע, כאילו שאתה מגיע יותר מקדם, אפילו אם אתה מאחר, אתה עדיין בזמן. יש לי צילום אחד, שהוא הצילום היקר ביותר בחיים שלי, ואני... מרגיש שאתה מכיר אותו, אבל בכל זאת אני רוצה לתת לך להסתכל, להתבונן בו פעם נוספת, ולספר לנו קצת מי מופיעים פה. פה יש פה איש מאוד צעיר באמצע. כן, אני מאוד מתנצל שאני דחפתי את עצמי לתוך העניינים, אני יודע שהתוכנית היא עליך, לא עליי. ויש פה כמובן ארתור רובינשטיין ו... זה היה בטקס שנתנו לו דוקטור, כן, דוקטורט באוניברסיט, כן, באוניברסיטה בירושלים, ואני הייתי מוזמן, זאת אומרת, אתה סידרת לי את זה, שאני נגן, וזה פעם ראשונה שאני ניגנתי, אני חושב, בירושלים אולי, בן 15 אולי, ופעם ראשונה שרובינשטיין... שמע אותי כנראה, ואחרי הוא דיבר איתי, אני לא הבנתי אף מילה כמובן. גם אני רואה אנשים בקהל, וזה מעניין מי שם יושב, אני יודע, ההורים שלי היו שם, וזה בוריס לבוב יושב. כן, כן, כן. אם אתה זוכר אותו. בוודאי, בוודאי. שם, ממש. כן, כן, כן. זה תמונה מאוד מעניינת וגם מאוד יפה. אני רוצה להזכיר לך מה שכתבו בביקורות בעיתונות העולמית. באו אז הרבה מאוד מבקרים, כי רובינשטיין היה פה, ובאו כל המבקרים מכל העיתונים החשובים בעולם לבקר את תחרות רובינשטיין, והם כתבו ביקורות על המשתתפים השונים בתחרות, והם כולם כתבו שהיה אחד שניגן במהלך התחרות, אבל הוא לא יכול היה להשתתף. למה? כי הוא היה צעיר מדי, הוא היה רק בן 15. והוא לא ניגן בתחרות עצמה, הוא ניגן בטקס לכבוד רובינשטיין. אבל הוא ניגן יותר טוב מכל המשתתפים בתחרות. זה מה שהם כתבו. כן, כנראה שהייתי מאוד כישרוני והבטחתי משהו, אבל תראה מה קרה. אתה יודע, זה מאוד מצחיק אותי לחשוב שאיכשהו... למרות שלא השתתפת אף פעם באף תחרות. למה לא השתתפת באף תחרות, דרך אגב? כי המורה שלי אמר לי לא להשתתף. זה היית אתה. ואתה מאוד רצית. ורצית להשתתף בתחרות רובינשטיין. ואז זה היה אפשר שתלמיד של שופט ישתתף. אתה מאוד רצית, ואחר כך שכבר היית בגיל שיכולת, ניסיתי להשפיע לך שלא תשתתף. בכלל, באף תחרות. אני חושב שאתה היום הפסנתרן היחידי בין הפסנתרנים הגדולים בעולם שלא השתתף באף תחרות. אז אני לא יודע, אבל אני שמח שלא השתתפתי. למרות שאני חושב, בתור בן אדם צעיר, אתה תמיד רוצה להתחרות עם אחרים, אבל זה עבר. ועכשיו אתה באת אלינו בתור שופט בתחרות רובינשטיין.
זה פעם ראשונה שאני שופט בתחרות כל כך חשובה. אתה הצטרפת אלינו רק לשלב הגמר, כמובן שאתה עסוק כל כך, ויכולת להקציב לנו 2.5 ימים. אני פה שבוע וחצי. כן, כן, כן. עם מוזיקה קאמרית וקונצרטות. כן, כן. ואני מבין שבשבילך זה מין חופש יוצא מהכלל. כן, אני הלכתי להיכל התרבות אתמול, ואני לא הייתי עצבני. פעם ראשונה, ב-30 שנה, שאלה היה לי סטרס, או איזה משהו, אני דואג על משהו, ולא לדאוג לפספוסים, וכל מיני דברים. הייתי מאוד רגוע, זה מאוד מעניין. אתה יודע, אני חושב על הקריירה המדהימה שלך, ועל כל ההישגים הנהדרים, אבל מצד שני, זה כזאת אחריות. הרי אתה כל הזמן, למרות המעמד הגדול שלך, אתה כל הזמן עומד לביקורת, כל יום. אני לא חושב על זה כל כך, אני חושב על חשיבות של מוזיקה, ואני מנסה תמיד להגן את מקסימום שלי, וזה כל מה שאני יכול לעשות, זהו. ואם אנחנו מדברים על המקסימום שלך, הייתי רוצה שנצפה עכשיו בקטע מתוך הקונצ'רטו השלישי של רחמנינוב, שצולם בפסטיבל המפורסם מאוד, הוולדבינה של התזמורת הפילרמונית של ברלין, ומנצח סיימון רטל. פימה, תספר לנו קצת על הקונצרט הזה. אני מבין שהיה שם מזג אוויר מעניין מאוד. זה היה ביוני, וזה היה אולי 10 מעלות, 12. אתה רואה שקהל יושב עם מעיל ועם מטריות. ואתה ניגנת עם אצבעות קפואות, 10 מעלות. כן, זה לא קל לנגן, כי הידיים קרות, והיו הרבה יתושים. ועם קאמרה לא יכולתי לעשות ככה, להרוק את התתושים, אבל זה לא קל. ובסוף שגמרתי התחיל גשם. אגב, הצלמים צילמו את זה נפלא, מפני שברגע שהיה משהו קודר בקונצ'רטו, אז הם צילמו את השמיים וראו איך העננים ככה מתקרבים, ואז? גמרתי ו... שהם התקילו חצי שני היה גשם כבר. כן, אנשים ישבו תחת ניילונים וכל מיני דברים כאלה. אבל זה בעיה שמנגנים בחוץ תמיד, אם זה יותר מדי קר או יותר מדי חם. לפעמים כשאתה מנגן במקומות כמו בטנגווד ביולי, אז חום כזה, אין מה לעשות. אני מבין שהחיים שלך איכשהו קשורים עם הקונצ'רטו השלישי הזה של רחמנינוב. לא, דווקא... לא כל כך. זה פעם אחרונה שאני ניגנתי את זה, לפני שנתיים. אני יודע שיש לך רפרטואר עצום, אתה מנגן את הכל, אבל כשאני חושב על הקונצרטים הראשונים שאתה ניגנת, הקונצרט הראשון שניגנת עם ליאונרד ברנשטיין, זה היה רחמנינוב? כן.
כן. אני למדתי את זה פה איתך, שהגעתי, ומאוד רציתי לנגן את זה, ואני חושב שעשיתי אודיציה לרשות השידור תזמורת, ירושלים, והם הזמינו אותי לנגן את זה. אז ניגנתי פעם ראשונה בירושלים, אתה היית בקונצרט. ואז ניגנת את זה במונטריאול עם זובין מטה, גם נכון. בפעם הראשונה, ומה קרה שם בדיוק עם הפפיון? נפל לי, זה... לפי דעתי הוא לא נפל, הוא אף. הוא אף, כן. אני זוכר גם שהיה הסיפור הזה עם הורוביץ, שהוא רצה לעשות קאמבק עם הקונצ'רטו הזה, ואז כולם פחדו שהוא לא ינגן ברגע האחרון, ו... הוא לא היה רוצה לעשות חזרה עם טלוויזיה ביום הקונצרט. לכן הזמינו אותי, זובין מטה היה מנהל מוזיקלי של תזמורת פילהרמונית בניו יורק, אז הוא ביקש שאני אעשה חזרה במקומו. ומה שקרה, אני הלכתי לחזרה של הורוביץ לדעת את הטמפי שלו. וראיתי אותו, אני ניגנתי גם בשבילו, לפני זה הוא זכר אותי, אז הוא אמר למארגן של תזמורת, אל תתנו לו לנגן על פסנתר שלי. כן, אני אחר כך אקרא עוד מהספר של פיליפ רוט, שהוא מספר שם מה אתה עושה לכל הפסנתרים. אבל זה הכל אינטרפטציה. אבל אתה היית שדו פיאניסט להורוביץ, וכפי שאני הבנתי את הסיטואציה שם, הם עבדו על הורוביץ מפני שהם פחדו שהוא לא ינגן את הקונצרט, והם רצו שהוא יראה שאתה בא לחזרה ושאתה מוכן, ואם הוא לא ינגן, אתה תנגן, וזה בדיוק שהוא לא רצה. אני לא יודע את הצד הזה. כן, במסגרת עכשיו כבר מותר לגלות. זה היה שבוע מאוד מעניין, כי זה היה... אני ניגנתי אותה שבוע, פעם ראשונה עם תזמורת, ניגנתי בייטהובן 3. ביום רביעי, זה הקונצרט של סרקין, הוא ניגן את הקיסר. ביום חמישי, שישי, שבת, אני ניגנתי בייטהובן 3, והורוביץ ניגן ביום ראשון את רחמנייב 3. אני הזכרתי את פיליפ רוט, ואני רוצה לקרוא לך, הספר הזה, הכתם האנושי, תורגם לעברית, ואני רוצה לקרוא לך את מה שהוא כותב עליך, אפרופו רחמנינוב 3, זה הרחמנינוב 3 לא, או פרוקופייף? פרוקופייף 2. פרוקופייף, אוקיי, פרוקופייף 2. אותו דבר. אותו הדבר, אותו הדבר, אוקיי. אז, ואני חושב שזה פעם ראשונה שבספר של סופר חשוב כל כך, מזכירים את הפסנתרן בשמו. זאת אומרת, הוא לא אומר אז בא איזשהו פסנתרן, הוא אומר... ואז הופיע ברונפמן. הוא מדבר על ברונפמן. והוא כותב עליך ככה, הוא עצום ממדים בחזהו, איתן טבע מוסווה תחת סוואטשרט. עצום ממדים. תחת סוואטשרט כותבים בעברית? ככה תרגמו את זה, אין תרגום לזה טוב. כשהוא סיים, חשבתי שיצטרכו להשליך החוצה את כל מה שנשאר מהפסנתר. הוא מחץ אותו. הוא לא נתן לפסנתר להסתיר כלום. כל מה שיש בתוכו חייב היה לצאת החוצה ולצאת בידיים מורמות. וכשזה יוצא והכל חשוף וגלוי עד אחרונת הפעימות הדקיקות, הוא קם על רגליו, כשהוא משאיר מאחוריו את כולנו, פדויים וגאולים. אני לא יודע אם אתה מבין את המילים היפות האלה בעברית. בנפנוף כליל הוא גז ונעלם, ולמרות העובדה שהוא לוקח עמו את כל שערת האש, בכוח שרק פרומטאוס ישווה לו, לפתח חיינו שלנו נראים כאש תמיד שלא תכבה לעד, שלא תכבה לעד. איש אינו הולך למות, אף אחד. כל עוד לברונפמן יש מה לומר בעניין. זה כתוב נפלא, אני קראתי את זה, ואני קצת השתגעתי, אני אמרתי לעצמי, מה, הוא מעניק לך כוחות של כישוף? זאת אומרת, אתה... כל זמן שאתה מחליט שאני חי, אני ממשיך לחיות, בגלל שהאש של פרומטאוס, שאתה לקחת אותה, אתה מדליק אותה? יש לך טענות לי? לא. אתה תדבר עם סופר, לא הציע על זה. אתה פגשת אותו? אני פגשתי אותו אחרי זה. כשספר יצא בשנת 2000, אני הייתי בסיור באירופה, ומישהו מתזמורת בא ואמר לי, אני עכשיו קראתי ספר חדש של פיליפ רות. אז אני אמרתי, מי זה פיליפ רות? אני לא שמעתי עליו אז. אז היא אומרת לי, אני אתן לך את הספר, תקרא בעמוד על משהו. בגרסה העברית זה 223. כן, אני לא זוכר מה בגרסה האנגלית. אבל אז אני מאוד התפלאתי מה שקראתי.
הייתי סקרן מאוד לפגוש אותו אחרי זה, וכן יצא לי לפגוש אותו כמה פעמים, והסתבר שהוא אוהב מוזיקה מאוד ובא לקונצרטים, והקונצרט הזה, לזה הייתה חזרה בטנגלווד. לכן סוואטשרט. הוא חי שם לא רחוק, אז הוא כנראה שבא לקונצרטים לחזרות, והגיבור של הספר כאילו בא לחזרה, ואני בדיוק זוכר את החזרה גם כן. אני זוכר איזה סוואטשרט לבד. אני רוצה לשאול אותך שאלה שאני לא מצליח להבין אותה כל החיים שלי. אני לא מכיר עוד פסנתרן שיש לו עוצמה פיזית כל כך גדולה כמו לך. לא רק עוצמה רוחנית, עוצמה פיזית. אתה פסנתרן מאוד מאוד פיזי. ועם זאת, אתה אף פעם לא דופק בפסנתר. הרי הדפיקה בפסנתר זה הפשע הכי נורא שיכול להיות. איך אפשר לנגן כל כך חזק עם כזו עוצמה בלי לדפוק? איך אתה עושה את זה בדיוק? אין לי מושג. אז במקרה של פרקופיב זה יצירה כזאת, אי אפשר לנגן את זה בזהירות, אתה יודע, וזה עוצמה של המוזיקה יותר מכוח פיזי. אני לא חזק בתור, אני לא ספורטאי כמו ספורטאי, אבל יש עוצמה של מוזיקה שמשהו בפנים רוצה להביא את זה איתי, אז זה הסבר הכי טוב שאני יכול לתת לך עכשיו. אנחנו רוצים ללכת עכשיו טיפה אחורה ולחזור לתקופה של הצילום הנהדר הזה עם רובינשטיין ולהקרין לך סרט שצולם כשהיית פחות או יותר בין 15-16 באותם שנים נהדרות פה בארץ. Beautiful playing, Fima. A little fast. Still a little bossy. A little pushed. You can breathe a little bit, but very beautiful. I did this very well. When you've lived with it for a little while more. Very beautifully played. Beautifully done with him, Arik. Really. In every possible way. זה כל כך מרגש להיזכר בנגינה שלך אז. אני זוכר שג'ינה בחר שהייתה שם שיבחה אותך ללא מצרים, היא הייתה אמורה כאילו לתת לך שיעור והיא אמרה, אין לי מה ללמד אותו, זה נגמר הכל. אבל היה שם גם אייזיק סטרן, ספר לנו קצת על אייזיק. אייזיק סטרן היה כמובן כנר מאוד גדול והוא גם עזר לי מאוד, אני ניגנתי איתו הרבה מוזיקה קאמרית, ואני חושב שמפגש ראשון שלנו פה בארץ, במשכנות, זה כאילו זה היה אתמול, אני זוכר כל דבר שקרה, הוא הסתובב שם עם הכינור, וזה ממש, אני מרגיש את האווירה שאני מדבר איתך. הוא היה כזה בן אדם גדול, כזה, בן אדם גדול וכנר גדול כמובן. ואני מוכרח להגיד שאני למדתי הרבה ממנו. באחרית ימיו היה לכם סיור משותף ברוסיה. כן, ב-91, ואנחנו נסענו, ואני חזרתי לרוסיה פעם ראשונה מאז שעזבנו, ב-73, וניגנו שם, ניגנתי איתו שם באולמות הכי חשובות, פגשתי את גורבצ'וב, אתה יודע, ככה זה היה מאוד נחמד. יש איזה מנצח מהגדולים שלא ניגנת איתו? כן, בטח, יש הרבה מנצחים. לא ניגנתי עם טוסקניני. אוקיי. אז ספר לנו קצת על אלה שכן ניגנת איתם. ברנשטיין אמרנו. ברנשטיין זה היה, הייתי מאוד צעיר ולא ידעתי בדיוק איך לקחת את ברנשטיין בגיל 18, הוא
כזה היה טיפוס larger than life. אני זוכר את האודיציה שעשית לפניו. גם אני זוכר, כן. בהיכל התרבות. כן. ואתה זוכר מה קרה בסוף האודיציה הזאת? אני רק זוכר מה קרה בהתחלה. כן. אבל בסוף, בסוף זה היה כל כך... טוב, לא, תספר קודם מה היה בהתחלה. טוב, אני הגעתי לשם, אם אתה זוכר, עם אבא שלי, זיכרונו לברכה, ואנחנו חיכינו אולי 6-8 שעות בהיכל התרבות, וברשטיין היה בחזרה, בכל מיני שבועות, אודיציות, ובסוף, כשהוא הלך למכונית, ללכת חזרה למלון, זה כבר בארבע, ובשמונה היה לו קונצרט כבר. אז אתה שאלת, או אני לא זוכר מי שאל, אולי יש לו 5 דקות לשמוע אותי. אז אמר, אני עייף, אבל הוא הסתכל אליי וככה נראה שאני כזה עולה חדש, מסכן. טוב, בסדר, 5 דקות. אז ניגנתי לו אתיוד של ליסט, אם אתה זוכר. אני זוכר כל רגע, אבל החמש דקות האלה הפכו, אני חושב שהוא נשאר בהיכל התרבות עד הקונצרט, ואחר כך הוא אמר לי, לפני שהוא התחיל לנגן, אני ידעתי איך הוא ינגן. איך שאתה ישבת והתרכזת ליד המקלדת, הוא כבר ידע איך לנגן. אבל אני יודע שאתה לא רוצה להיזכר במה שקרה אחרי שגמרת לנגן לו, אבל בכל זאת ספר... אני לא ראיתי אותו. לא, אבל כשגמרת לנגן, מה קרה? כשגמרתי לנגן את ליסט, הוא שאל אותי אם יש לי משהו של בטהובן. כן. אז אני אמרתי, יש לי סונטה של בטהובן, והתחלתי לנגן, והוא לא הפסיק אותי, ניגנתי כל הסונטה. זה חצי שעה. ואז הוא ניגש אליך, והוא בכה, היו לו דמעות. הוא לא ניגש אליי, הוא ניגש אליך ולאבא שלי. לא, אבל לא, הוא ניגש אליך ונשק לך את הידיים, אתה לא זוכר? זה אני לא זוכר. אני יודע שאתה רוצה לשכוח את זה. זה קשה. זה קשה לזכור כזה דבר, ואני עוד זוכר את התגובה שלך. אני זוכר את התגובה שלך, אתה הסתכלת עליי ואמרת לי ככה בסוד, זה ברנשטיין? כן, כמו מהגשש החיוור. אתה יודע, זה ברנשטיין? הוא נשק לך את הידיים והוא בכה. כן. טוב. אז כמה פעמים ניגנת איתו? רק פעמיים. עם הפילהרמונית של ניו יורק? עם הפילהרמונית של ישראל. בוושינגטון ובניו יורק, ו... אני כמובן שראיתי אותו כמה פעמים שם בניו יורק, ותמיד אמר, שהוראה אותי, הוא תמיד אמר לי, אני אף פעם לא אשכח בטהובן שלך. תמיד, עד הסוף. את הבטהובן מהאודיציה הזו בהיכל התרבות. כן, כן. כן, שהוא בכה. כן. הוא ממש בכה בדמעות. אתה לא זוכר מה קרה למחרת, אני קיבלתי הזמנה לנגן איתו עם תזמורת פילהרמונית של ברלין, כן? בטלוויזיה, כן? את בטהובן 4. כן, כן. וכשאריק שטרן שמע על זה, אז הוא אמר, over my dead body, הוא נגן עם ברנשטיין בברלין. כן. הוא עוד לא מוכן. טוב, אתה זוכר את זה? כן, כן, ודאי, אבל שטרן אז לא רצה שנגן בברלין מסיבות אחרות. בגלל החרם שלו על גרמניה. יכול להיות, כן. אז ניגנת עם ברנשטיין הגדול, ועם רוסטרופוביץ'. כן. ועם, תגיד קצת שמות. כמובן, זובין מטה, ניגנתי איתו הרבה מאוד, ו... לורן מזל, את גם זוכר האודיציה עם לורן מזל פה בארץ. ועם לורן מזל אתה ניגנת אפילו בתור כנר, הוא ניגן איתך סונטות, הוא בכינור ואתה בפסנתר. אתה יודע סיפור עם לורן מזל אחרי האודיציה. הוא ביקש שאני אשלח לו כל החומר אליי, שהוא רוצה להזמין אותי לנגן בקליבלין, לא יודע. ו-15 שנה עברו, ושום דבר לא קרה, והייתי בצוריך, אייזיק שטרן שם ניגן עם לורן מזל והזמינו אותי לארוחת ערב וישבנו ביחד במסעדה אחרי זה ובסוף אני אמרתי ללורן מזל אתה זוכר שניגנתי אודיציה בשבילך לפני 17 שנה הוא אמר לי בטח שאני זה, ניגנת סונטה של ברמס פרק ראשון ניגנת נקצון של שופן אופס 27 מספר 2 ניגנת נתן קורא לשמה יצירות, אני שכחתי מה ניגנתי לו, הוא זכר את הכל, ואני מאוד התרשמתי ואנחנו נעבוד ביחד. ובאמת שזה קרה, אנחנו התחלנו לעבוד הרבה ביחד. מי מהמנצחים הללו הגדולים עשה לך את הכיף הגדול ביותר לנגן איתו ביחד, שהרגשת שאפשר לעשות על הבמה מה שרוצים, שלא צריך יותר לדאוג, שאתה חופשי לנפשך. אין כזה דבר. אבל אם אני מרגיש נוח עם אנשים שפחות או יותר בגיל
שלי שאני התחלתי איתם, ועכשיו נהיו מנצחים גדולים, כבר, כמו אספק הסלונן, שאני מרגיש מאוד נוח, ודניאל ברמבוים, אחד הגדולים שאני, במיוחד השנה אני עבדתי איתו הרבה מאוד באירופה. זה ממש חוויה בלתי נשכחת. טילימן, עוד מנצח שאני מאוד אוהב, איכשהו מוציא את צליל מהתזמורת, זה משהו מאוד מיוחד. סנדרלינג, זה היה מנצח שאני מאוד, או אריך ליינסדורף, או קורט מזור, או אלה שאני למדתי כל כך הרבה מהם, או דוכנני, או בולז? בלומשטט, פרוביק דה בורגוס, את זה אתה מתכוון. רפאל פרוביק דה בורגוס. לא, לא, ופייר בולז? פייר בולז גם כן. קשה מאוד לתת כל השמות. פימה, אנחנו יכולים להמשיך פה ולדבר לאורך של כל כך הרבה תוכניות, ואני כל כך מאושר שאתה באת אלינו, ואני רוצה שעכשיו אתה תבוא אלינו בכל ביקור שאתה בא, ואז באמת נתחיל פרק פרק על החיים הנפלאים והמאושרים שלך והשירים שלך, לשמוע יותר על פגישות עם הגדולים, על החוויות שלך, על הרצונות שלך, על מה שאתה מחפש מהפסנתר, ואולי גם אז, בפעם הבא שתבוא אלינו, תרצה לנגן לנו כאן באולפן, אני אשמח מאוד. ונהיה מאושרים. אני מקווה שאת תזמין אותי עוד פעם.